אי קטן סמוך לאירופה נמצא בסכנה של תביעה פיננסית. נשמע מוכר? לאחר שנתיים שפלירטטה עם משבר פיננסי, נכנעה קפריסין להשפעות המשבר ביוון ולקריסה של בועה בנקאית ענקית, וביקשה סיוע מאיחוד האירופי. לקפריסין דרושים רק 15 מיליארד יורו, אבל האיחוד לא מוכן לממן את כל הסכום. הפתרון שהציע ממשלתה היה מס על פקדונות החוסכים, גם אלה המבוטחים. כיצד הגיע קפריסין למצב הזה? שילוב של תלות כלכלית ביוון שנמצאת בשפל כלכלי הרסני, פיצוץ בתחנת כוח מקומית ובעיקר בנקים שמצבה מתערער בשל ניפוח אשראי ונכסים מעבר לכל פרופורציה סבירה. הבנקים של קפריסין מחזיקים בנכסים גדולים פי 7 מגודל הכלכלה, לעומת יחס של פי 3 בגרמניה, פי 2 ביוון ובישראל יחס של 1:1. קפריסין מלאה בכסף שהעבירו עליה אנשי עסקים רוסיים ואוקראינים, שנהנים מהמיסים הנמוכים יחסית בקפריסין ומפיקוח רופף על הכסף. לפי הערכות, קפריסין משמשת כתחנה להלבנת כספים לא חוקיים שמגיעים מחוץ לגבולותיה. הטלת המס על המפקידים הזרים האלה נראית לרבים הגיונית, אז מה בעצם הבעיה? קפריסין הציעה גם לגבות כסף מפקדונות של חוסכים קטנים שמבוטחים על ידי הממשלה. כאשר הסכם ביטוח כזה מופר, האמון בבנקים מתערער. אנשים ממהרים למשוך את הכסף שלהם מהבנקים והתוצאה עלולה להיות כאוס. מפתיעה במיוחד העובדה שהבנק המרכזי של אירופה נתן את ידו להצעה הזו ולא יצא להגנת החוסכים הקטנים. אם במדינות אחרות ימהרו האזרחים למשוך את הכסף, מחשש שגם הם ייפגעו, התוצאה תהיה בנק רן, הסתערות על הבנקים, שתביא לזעזוע נוראי במערכת הפיננסית. הרוסים זוהמים גם הם ומאיימים לבטל הלוואה שהעניקו לקפריסין, ולחליפין לוטשים עין למאגרי הגז שלה. הברירות שעומדות עתה בפני הקפריסאים, לאחר שהפרלמנט דחה את הסכם החילוץ שפוגע במפקידים, הוא לעשות כמו איסלנד או אירלנד. במשבר, איסלנד פשוט נתנה לבנקים לקרוס, איבדה יכולת לגייס כסף, והתאוששה לאיתה מאז. אירלנד עשתה ההפך, הלאימה את הבנקים, לקחה לעצמה את חובותיהם, תוך שהיא מטילה גזרות צנע קשות על האזרחים. על האפשרות שקפריסין תעזוב את גוש היורו, אף אחד לא רוצה לחשוב.